אני אבין. יש לי הלך ואי פעם חסן כמו שתירני. הלך לי הגב. האור האדום. איפה משלת אחרי זה? איפה שרית? מה קרה? וואי, לא, שרית. וואי, מה קרה? שרית זה שרית, מה קרה? לא מבין בלכת. לאן ללכת? איפה? לא יודעים. טוב, מה עכשיו? שרית! יש אוויר, מאמי? טוב, זה נגמר, נכון? טוב לי הראש, יואו, ולדית. רונה, כואב לי הראש. יואו, תקעו רגע. מיקי, את רוצה לבוא לסוף? אל תעזבו. רגע, המסור הגיע. אמא. ביבי, בואי נא לפה. רגע, איך אומרים אותו? לא אומרים לי, שרית פה. ביבי, אם את בורחת לי, תעזו לי. ביבי, המסור הוא חוקן עם אותו. נו, תעבור. אמא, אבא. שערו במסור. אמא, בורחת לי, ביבי, הלך לשתנת. ויאתי, זה לא מגיע. היא נוגעת לי ברגליים, היא נוגעת במך. יש לי פיפי, די. אני לא נושמת. לא הולכים. רגע, משהו נסגר עליי. מה קרה? ביבי, זאת גלית. אני אראה לכם מה זה לפחד כולי מראה. בואי נצא. רגע, פה. לא, אין לו, חכו רגע, אל תדליגו. מה? ביבי, כפר על אוכלי לידיים. איפה? אני הלך לי יגח, איך נפיתי אותו. וואי. בוא'נה, אני משקיעה ביבי. שרית קראתי אותה. בואו נתחלף. לא, תלוי למה. שרית רוצה להתחלף? בטח, שרית את זה. לא את תכווני. לא, מה, אבל לא רוצה לעבור על אותו. איזה אחד בא לי בו עכשיו. איפה? הנה לי מול. נעבור אותו? נו, מה עושים? לא עוברים. בסדר, תנו לי. זהו, אתם רוצות DVD? כן.